אז בא לך לספר לי למה הפסדת? בגלל האורתופדית של דייב. מה? איך הסדרה הגרועה הזאת קשורה להפסד של היום? תחשבי שזה מוזר, אבל אני שמתי לב שכל פעם שקורה משהו טוב בסדרה, אז אני משחקת מעולה, וכל פעם שקורה משהו רע, אז אני משחקת כמו היום. את לא יכולה לקחת את הסדרה השטותית הזאת כל כך קשה. אבל את לא מבינה. זה ממש משנה לי את החיים. איך אני אשחק טוב כשג'ינה ופליקס החליטו שהם לא רוצים יותר קשר? אוי, נו, באמת, זה היה ברור שהם לא מתאימים. ג'ינה מתמחה בניתוחי כתף, ופליקס מתמחה בניתוחי ברך. הם כל העונה רק מכינים את זה שהוא יהיה בסוף עם לוסי, מתמחה בניתוחי ירך. יחזיק למישהי שלא סובלת את הסדרה, את יודעת די הרבה. פשוט כולם מדברים על הסדרה המטופשת הזאת לידי. טוב, מטופשת או לא, יש פרק חדש, אז שקט בבית. טוב, אני מכינה לך את הלוז לאליפות ישראל, אז תודי לשעת איתי. לא נכון! מה, מה עכשיו? ג'ינה ופליקס החליטו בכל זאת לצאת לדייט ניסיון. די! די כבר עם הסדרה הזאת.